הערב הזה כולו תוצרת מקומית. תוצרת גופי, כל הנגנים, כל הזמרים, כל ההפקה כולה היא שלנו. אני גאה ושמח להזמין את מיכאל לשיר לנו את פרת משה רבנו. חג שמח. פשוט מאוד לכולם, אך פרת משה, פרת משה. פרת משה רבנו, זה נורא, אשר שלנו. פרת, לכן היא מבקשת, אם זה לא קשה, פשוט מאוד לכולם. אבל אין כמו הילדות שלנו, שהייתה פעם, שהכל היה פשוט בלי לשחק פורטנייט, אלא פשוט חמש אבנים. אז קבלו בבקשה את חבורת הזמר של גופי עם ארץ הצבר.